אתה מעיז לטייל בחוף הים, איך? אתה לוקח לי את הנעליים. לא אכפת לי, עוד יותר גרוע. עם הילדים בחוף הים. אתה רוצח, עזבו אותי. רוצח! אתה תזיז אותי. רוצח, אתה מטייל פה בים. את החטופות... Subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like our videos and hit the bell icon to stay updated with the latest.